אותי לראות מה שמים בתיק חירום לבית ספר. גרסת היסודי, בלי שום דבר שקשור לאיפור, רק לבלות ולידת אחרים, לא מתחילים. קודם כל אפשר לדבר על התיק. זה התאסטרים. עכשיו סידרתי את זה. כן, גומיות קטנות למשל. ככה זה קטנות שגם גומיות אני שם פה. אז תעשו כמה. הכי טוב, הכי נוח, הכי קל, ואני ממליצה לשים את זה בקופסה שלא יתעזר לנו. טישו, אחד פנימה לפטר חדש, זה חשוב, זה כמעט השני חשוב פה. אחרון אני נשמע לסוף. מה רע לה ולא לרשעים? חשוב, סתם. מה רע? באמת, בלי להתאמץ, מה רע? כולם יש בבית. קרם פנים, זה חשוב. אגב, תראה הקופסה קרם פנים כדור טוב, הקופסה מרבנקה, הקרם עצמה לבוטיקר, מה שחשבתם. ידעתם שמרבנקה זה כמו פריימר? שאני לא. כזה שמתנפח למגבון ולא מסכת פנים של סוקו. מגבון פנים של אורבניקה, זה הכי חשוב פה. יש פה מלא. על הבלו, פטל, זה אהבת חיי. זה עלה שלי פרזיקה וקנתי, היום יש סקרה. ניסיתי את שניים של סקרה גם הרבה יותר טוב, ובכל זאת של סקרה יותר טוב. מה אני אעשה? ו4 קליפסים, שנייה. רגע. 4 קליפסים, אחד גדול, 2 כאלה, ואחד כזה, 2 גומיות, לא משנה זה, ו3 סיכות אם יש לך מוני כמוני. עכשיו בואי תראי סדף מהר, אני מכניסה קודם את המגבונים, ממש אני דוחפת אותם, אחר כך את הנייר, אחר כך את הלבלו בצד, גומיות גם בצד, קרם פנים דוחפת כמה שאפשר, המסכות שמתנפח, 2 גומיות, כמעט זה הכי חשוב, המרה, הגומיות, הסיכות, הקליפסים, הנייר שכמעט נגמר, וזהו, תרסטופיתם, שנייה, תרסטופיתם.